Shalom, ani Beth. Lashon. Ze. Shechem. Shechem. Shen. Shinaim. Zeroa. Atzem. Atzem. Atzamot. O atzamim. Atzamim. Atzamot. O atzamim. Lev o levav. Or. Or. Ze. Kerev. Kerev. Halev. Asher li libi libi halevav asher li levavi levavi hakerev asher li Kirbi, Kirbi. Le Shon Kelev. Shine Isha. Hakeves. Al Shechem Ha'ish Basar Va'atzamot Basar Va'atzamot Atzmot Dag Atzmot Dag Atzmot Yad Ish Kleor Kleor Or Adam Or Behema Kerev Ze Kirbo Ze Kirbah Ma yesh bakerev? Halev Bakerev. Yesh lev ma'od. Habeten. Habeten bakerev. Halev v'habeten bakerev. Hayesh atzamot bakerev?
יש. יש עצמות בקרב. יש בקרב לב ובטן ועצמות. הווה קרב הזרוע? לא, הזרוע פה. איננה בקרב. הווה קרב הלשון? לא, הלשון איננו בקרב. הלשון בפה. הלשון בפה. שומרון בתוך הארץ. או שומרון. בקרב הארץ. ויומר האדם. זאת הפעם. זאת הפעם. עצם מעצמי. ובשר מבשרי. כל אלה גויים. גויים ובני ישראל ישבו בקרב הגויים, בקרבם, בקרב הגויים. זאת לשון מצרים. לשון מצרים. זאת לשון אשור. לשון אשור. אלה לשונות הגויים. לשונות הגויים. האיש לא שם ליבו אל אשתו. האיש לא שם ליבו אל אשתו. שמתי ליבי לדבר. שמתי ליבי לדבר. אברהם, הספר הזה טוב מאוד. קרא את הדברים האלה. קרא. זהב, כסף. אברהם, זהב. דיברתי אליך. שים ליבך אל דבריי. אברהם, שים ליבך אל דבריי. מה אמרת? אמר בליבו.
וידבר אברהם לבית לאמור, הלא חזקה זרועי, ותאמר בית. בליבה. זרוע חזקה? ואני חזקה ממנו? ותאמר, חזק אתה אישי. ויאמר אברהם, בליבו, בית לא זכרה את היום ההוא. הוא איש נבל. הוא איש נבל. אין לו חוכמה. אין לו חוכמה. אין לו לב. אמר נבל בליבו. אין אלוהים. לב אברהם היכה אותו. לב אברהם היכה אותו. ויקח לו מזהב בית. ולא ראתה בית את אשר עשה אברהם. ותאמר, אברהם, הנה כל הזהב הזה אשר לנו. לנו? לנו. כך. ויח לב אברהם אותו. ויאמר בליבו, מה זאת עשיתי? שלום.